שר המשפטים גדעון סער, שלום. ערב טוב, מיכל. תודה שבאת. ארבעה שופטים נבחרו לעליון, ושרת הפנים, שרת המשפטים לשעבר, איילת שקד, אומרת לפני זמן קצר, בעצם תוקפת את המינויים, היא אומרת, לו אני הייתי יו"ר הוועדה, התוצאה הייתה שונה, שר המשפטים, היא אומרת, מוביל קו אחר. בעצם היא אומרת שלא ממש הבאת בשורה או הישג למחנה הלאומי שמרני. טוב, יכול להיות שבאמת יש שוני בינינו, אבל אין לדעתי יסוד לדברים. כולם מכירים את שיטת הבחירה. שיטת הבחירה, שאגב, אני אחראי לה. כל המגוון בבית המשפט העליון, כל העובדה שהוא היום מטרוגני ומגוון כתוצאה משינוי חוק שאני חוקקתי לפני כ-15 שנה, שדורש רוב מיוחס למינוי או לבחירה בבית המשפט העליון. בלי זה היה עד היום בית משפט הומוגני. אבל יש בוועדה כמה מרכיבים, והעיקרון הוא עיקרון שצריך להגיע להסכמות עם הנציגות של השופטים, של לשכת עורכי הדין וכדומה, ואנחנו שהגענו להסכמות מצוינות, מבוססות על מצוינות, מבוססות על איזון. גם השרה עצמה אמרה שהמצב אחרי הבחירה הוא יותר טוב מאשר לפניה. כן, אבל דן, וגם השרה עצמה, גם השרה עצמה, היה חשוב לה לעקוץ אותך בדברים שהיא אומרת. כשהיא הייתה שרה, היא גם בחרה מועמדים מכל מיני אבל גבלים. היא תוקפת, הטיעון שלה הוא הטיעון השמרני, ולא רק היא. המחנה שלך אומר שוויתרת. לא, לא, לא. שלא, ברשימה שלך שופטים שמרני. מה זה המחנה שלי? מה זה המחנה שלי? מחנה הימין, המחנה הלאומי. חבר הכנסת רוטמן הוא איש אופוזיציה, הוא חבר באופוזיציה, והוא עושה את עבודתו האופוזיציונית. ואגב, פוליטי, ואני רוצה להגיד, עוד משהו. יש הבדל בינינו לבין סמוטריץ' ורוטמן. זאת תפיסה מסוימת, שונה משלנו. לא בכל הדברים אנחנו מסכימים. אנחנו מחנה לאומי, ממלכתי, ליברלי, מחנה שרואה את החשיבות בתיקון המערכות הממלכתיות, לא בהריסתן, ובהתאם הבחירה הזאת היא בחירה מעולה, היא זוכה לשבחים רבים. מי שמכיר גם את המועמדים יודע שהם מועמדים מעולים שבמעולים, ויוסיפו כביש כוח אמיתי, כביש איכות לבית המשפט העליון. בכל זאת, שמסתכלים על השמות ברשימה, אפרופו הטיעון הזה של שמרן או לא, אז אתה מסתכל ואתה רואה שופטים כשר וכנפי שטייניץ, למשל. איזה מאמר או פסק דין שמרני יש להם? אם אנחנו מתמקדים אבל, בטיעון אבל הזה, את יכולה, שלהם שאתה אומר יכולה, שהוא פוליטי. את יכולה להגיד את זה על כולם, כי כל השופטים הללו, כולם באו... אז ויתרת לא, בעצם לא, על, לא, על מיכל, העמדה מיכל, הזאת. ממש לא נכון. השופטים הללו, באו כולם מהתחום האזרחי-מסחרי. הם לא התעסקו עד היום, אף אחד מארבעה האלה, עם סוגיות במשפט חוקתי. לכן, מה שמתפרסם, זה הבלים, זה הבלים, זה קמפיין מאורגן ומתוכנן של גורמים אופוזיציונים, שהרבה אנשים נופלים בבורות ולא מכירים את העובדות, לא את שיטת הבחירות ולא את המועמדים, ולכן הם נופלים לתעמולה הזאת. אז הזכרת, ארבעה שופטים מצוינים, אתה אמרת, ואף אחד מהם לא מגיע מתחום המשפט הציבורי-חוקתי, נכון. שזה לחם חוקו של בגץ. נכון, לא. רוב התיקים בבית המשפט העליון הם תיקים אזרחיים, פליליים. יש גם כמובן את הצד החוקתי-מנהלי, אבל אני רוצה להגיד לך, השופטים הללו עסקו בתיקים הכלכליים הכי מורכבים. אין שום ספק שעם כל תחום וענף משפטי הם יוכלו להתמודד בהצלחה. הצעת חוק שלך, 2016, אולי אפילו אחורה קודם, שימוע פומבי למועמדים לעליון. אתה שר משפטים, למה זה לא קורה? הצעת חוק שלך, שאתה קודם כל, אני בהחלט לא שיניתי דעתי. אני אגב היחיד במדינת ישראל ובכנסת ישראל, בכל הכנסות, ששינה את דרך בחירת השופטים לבית המשפט העליון. וגם לגבי שימוע פומבי, גם היום דיברתי על זה בוועדה, וסיכמתי גם עם נשיאת בית המשפט העליון שנקיים שיח על זה, כי אני חושב שהעיקרון הזה של השימוע הפומבי הוא עיקרון חשוב. לא את כל השינויים עושים ביום אחד או ביומיים. אני הובלתי רפורמות גדולות, וגם הובלתי בהצלחה את כל שורת המינויים שהייתה יועצת משפטית לממשלה. ארבעה שופטים לבית המשפט העליון, שזה יותר מרבע הרכבו, וכעת נפנה לעוד רפורמות. שר המשפטים, אתה מוטרד מהמשבר בקואליציה? נדמה שאין הסכמות כמעט על שום נושא, והנה האיום עכשיו של גנץ, זה רציני האיום שלו? יש הסכמות על רוב הנושאים, אבל זה נכון שיש גם קשיים. ואני חושב שצריך לעשות את המירב והמיטב כדי לפתור, כי החשיבות של הממשלה הנוכחית, בין היתר, שהחזירה למדינת ישראל יציבות פוליטית ויציבות כלכלית, אחרי תקופה של שנתיים וחצי, של ארבע מערכות בחירות וחוסר יציבות. ולכן אני קורא לכל הצדדים לחזור לנתיב
קונסטרוקטיבי לנתיב של הידברות. מה זה אומר? שזה הזמן לאשר עכשיו תוספת לפנסיות, או שזה הולך להתפרק על זה, כמו שאומר גנץ? יש דרך... לא נניח שהוא מאיים סתם. אני דווקא הצבעתי נגד הפנסיות הצבאיות, ורוב שרי מפלגתי הצבענו נגד הנושא הזה, אבל התקבלה החלטה. בממשלה, הדרך, אתה נאבק על עמדתך, כשמתקבלת החלטה, היא מחייבת את כל שרי הממשלה, ואני קורא גם לשרים ממפלגות אחרות, להבין, נכון, זה מפלגות שהן פחות היו בשלטון בשנים האחרונות, אז הם פחות מכירים את העקרונות הללו, לקיים את העקרונות שבכוחן לקיים את הממשלה. אז אתה מצפה מגנץ עכשיו ליישר קו, לוותר על העקרונות שלו? לא. כי לפי מה שהוא אומר, זה הולך להתפרק על העניין הזה של הפנסיות. לא, אני לא חושב שזה הולך... זה לא רציני. אני לא חושב שזה הולך להתפרק. אני מבין את שר הביטחון. אם הוא היה שואל להצעתי, הייתי אומר לו, הייתי מייעץ לו, לא לנקוט בצעד הזה, אבל צריך לפתור את הסוגיות, כאשר הפתרון הוא פשוט. התקבלה החלטה בממשלה או בוועדת שרים לחקיקה, היא מחייבת את כל חברי הממשלה. אני רוצה לשאול אותך לפני סיום, אומר שר האוצר ליברמן שהוא שלם עם 10,000 מתים מקורונה במדינת ישראל, נזכיר רק 1,000 בחודש האחרון. מה אתה חושב על האמירה הזאת? אני לא שמעתי את הדברים שאמר שר האוצר, לכן אני לא רוצה להתייחס אליהם. כל אדם הוא עולם ומלואו, ואנחנו נאבקים על הבריאות כשם שאנחנו נאבקים על הכלכלה ועל השגרה ועל הפרנסה, ובסך הכל, לממשלה הזאת הייתה הצלחה גדולה. כן? צריך להבין... הצטיינתם בניהול המגפה? כן, כן, מיכל. ככה נראית הצלחה בניהול מגפה? 1,000 מתים בחודש האחרון, 10,000 בטוטל. לא נתתם פיצוי לעצמאים שיושבים בבית, מסתכלים על החקו-חקו הזה, עוד שבועיים תקבלו עוד חבילה, בינתיים הם קורסים. תראי. בתי חולים קורסים, אין תקציבים. בתי החולים לא קורסים. ולא קרסו. נכון שאין תקציבים. זה גם לא קרסו בשום שלב, להפך. בשום שלב לא הגענו לשלב של אי ספיקה בבתי החולים. לא הגעתם לאי ספיקה, אבל היינו קרובים לשם. ואנחנו, בזכות המדיניות שהתעקשה על קיום הכלכלה והשגרה, לא מתמודדים היום עם משבר כפול של מיתון מצד אחד והעלאת יוקר המחיה מצד שני. זה לא כדי לייצר את הצמיחה טובים, בכל העולם לא עשיתם סגרים, אבל בפועל, דה פקטו, אנשים ישבו בבית בבידוד, מאות אלפים. היה סגר בפועל. לא היה סגר בפועל. היו אמצעי זהירות, היו אמצעי זהירות שהיו נכונים, נפטרים, היו למרבה הצער בכל מדינות העולם. אבל אנחנו הצלחנו, יותר מכל מדינה אחרת בעולם, לחזור לתוואי של התאוששות כלכלית מהירה, עם עלייה בצמיחה של 8%, זה דבר ענק. עם תעסוקה בהיקף גדול. ומחירי דיור מטורפים, ומחירי פירות וירקות בסופר, שבן אדם לא יכול לקנות לעצמו ביטחון תזונתי. אלה גם בזה לא מטפלים. קודם כל מטפלים. אלה סוגיות רציניות, גם יוקר המחיה ויוקר הדיור. יוקר הדיור לא נוצר כתוצאה משמונה חודשים שהממשלה הזאת מכהנת. היא תוצאה של חוסר תפקוד של שנים, בעיקר השנים האחרונות, שבהן לא הייתה ממשלה מתפקדת. אבל אנחנו עם יכולת, בגלל הצמיחה המחודשת, עם משאבים כלכליים, לתת מענה, כמו נקודות הזיכוי האלה שניתנות למשפחות, וכמו דברים אחרים. לכן אני אומר, אנחנו ניהלנו את הדברים בצורה נכונה, צריך להמשיך להתמודד עם בעיות רבות שקיימות. שר משפטים גדעון סער, תודה רבה. תודה ורבה.